היי לכולם, אז הגעתי למאצ'ו פיצ'ו, לוויינו פיצ'ו, טיפסתי למקום הכי גבוה פה, ומהנקודה הזאת שנחשבת בעיני רבים לנקודת השיא בטיול, אני רוצה לשלוח ברכה לכל המשפחה. אני רוצה לשלוח תודה רבה על העזרה ועל האכפתיות והאהבה. לא הייתי מגיע למי שאני בלעדיכם, אני אוהב אתכם. יורד קצת גשם שנייה. כל אחד מכם משפיע עליי בדרך אחרת, ואתם נמצאים איתי תמיד בכל מחשבה וכל פעולה שאני עושה. מהנקודה הזאת אני גם רוצה להגיד לסבא אורי, סליחה שלא הייתי איתך בסוף. אני אוהב אותך, והייתי רוצה ללוות אותך ברגעים האחרונים. אתה תמיד תהיה חלק ממני, והסרטון הזה מוקדש לך באהבה.